נופל עם זה, והכיסא הזה ב-80 לייקים. המחשב נופל ב100 לייקים, הלפטופ. המחשב הזה ב20 לייקים, כי יש שם כל מיני משחקים וזה, ואני לא רוצה להיפרד ממנה. כל השולחן הזה, והמיטה, והטלוויזיה פה. 150 לייקים, לא רוצה להתעסק עם אחותי. וזה, בואו ניתן לכם משהו קשה. 240 לייקים, אין מצב שתגיעו לשם. אומר את האמת. המזגן והטלוויזיה, שנייה, ואני לכם, מוכן להישבע לכם שאני לא רואה את הכל. ופשוט לייקים. והמיטה